ממש קשה לי לעשות את הסרטון הזה, או לפחות חשבתי ככה. את הסרטון הזה צילמתי בערך 10 פעמים כי קשה לי לדבר על עצמי. ב5 שנים האחרונות עבדתי עם יותר מ-200 לקוחות, The Finance Clown, טיסות סודיות, Traveling Israel, בנק מרקנטיל, זה רק חלק מהם. תמיד ידעתי איך להביא לקוחות, אבל לא באמת רציתי להעלות סרטונים. והאמת, שכנראה פחדתי ממה יגידו. אבל אחרי 5 שנים נראה לי שהגיע הזמן. כי יש לי באמת המון ערך שעוזר לבעלי עסקים. אז נעים מאוד, אני רז, רוב האנשים מכירים אותי היום מעולם השיווק. אבל האמת, הגעתי מעולם אחר לגמרי. אני אלוף ישראל בסייף, ומסתבר שספורט ממש עוזר בעולם העסקי. ושניהם צריך יכולת להתמיד, לעבוד גם שקשה, לשים מטרה ולהגיע אליה. היום יש לי 2 עסקים בתחום השיווק, והמטרה שלי היא לעזור לכל עסק להגדיל רווחיות ומחזור מחירות בעזרת שיווק נכון, כזה שמכניס כסף לעסק. אם יש לכם עסק ואתם רוצים ללמוד עוד על שיווק, אתם מוזמנים לעקוב אחריי, להגיב אני ולקבל סדרת סרטונים מתנה שתראה לכם איך להביא עוד לקוחות. ורגע, תשימו פס על מה אנשים חושבים, כי זה ימנע מכם להתקדם.